אמרנו על נשים, אם חייבות להתפלל, אז יש דעת מגן אברהם שיותר רחבה גם בכל בקשה, כמו שיש בקשות בברכות השחר, יש כמה פעמים ירצון, רחש השמן, כן, וכן גם בברכת המזון, יש כמה בקשות, רחם, נותן לכם, רחם השם עלינו ועל נזרם מח ועל נזרם ירח ועל נזרתי על משכן כבודך, כל זה בקשה, וכן אם אומרים הרחמן הוא ישתבח על כיסא כבודו, הרחמן הרחמנו יפרנסו בכבוד ולא בזוי בין אחד ולא בצער, כל זה בקשה, אז גם באלה יוצאים לחובה. אבל כן, אז כל זה לאישה שאין, היא כל כך תרודה שאין לה זמן, אין לה בכלל אפילו דקה אחת, היא צריכה לטפל בילדים ולהאכיל אותם, להלביש אותם, להרדים אותם, לרחוץ אותם, אין זמן, אין מקום. אז במובן כזה אפשר לסמוך על דעת זו שתתפלל רק בברכות השחר בברכת המזון. אבל לכתחילה צריך להשתדל בכל עוז למצוא זמן להתפלל פחות פעם אחת, כי דעת מרן שולחן ערוך שחייבת להתפלל תפילת לחש פעם אחת לפחות, פעם אחת ביום. אם יכולה להתפלל שחרית, תפלל שחרית, עדיף. למה? משום זרדים מקדימים. ויכול להיות, אם לא תיבל לשחרית, ישר מנחה, אז לא יהיה זמן, אחר כך יעבור הזמן. לכן, תתפלל שחרית. אם אין זמן, היא תרודה מאוד, אז תתפלל מנחה. אם גם מנחה נתפלל, אז תתפלל ערבית. כן, ערבית גם כן תתפלל, שיחשב כאילו התפלל, התפללה פעם אחת. ואם תרצה להתפלל שלוש תפילות, היא רשאית, אין מניע בזה, אבל עדיף שתעשה, אם רוצה להתפלל תמיד שלוש תפילות, אז תגיד ברי נדר, ותגיד שהיא מקבל עצמה ברי נדר להתפלל שלוש תפילות. אם תרצה לבטל את מנהגה, ולשום סיבה תוכל לבטל, אז לכן, אם אחר כך יש לה תרדות שלא תוכל להתפלל שלוש תפילות, אז לא צריך לעשות התרת נדרים, ויכולה להתפלל פעם אחת. וכאן נשאלת השאלה, האם האישה אומרת ברכות ברוך שאמר, שתבה ברכות קריאת שמע בשם מלכות או בלי שום מלכות? כהיות וקריאת שמע בפסוקי זמרה, אם זה מצווה שהזמן גרם, זאת אומרת, אין, בכל 24 שעות אפשר לומר פסוקי זמרה ברוך שאמר, שתבה? לא. זמן של ברוך שאמר משתבא זה אחרי עמוד השחר, מזמן שיראה חברו ברוק 400 ויכיר אותו משם עד סוף זמן תפילה. לא, עד שם אפשר לומר ברוך שאמר משתבא, אבל אחר כך כבר עבר זמן, אי אפשר. אם כן, זה מצווה של הזמן, הזמן גורם למצווה, יש זמן מיוחד, יש זמן מסוים, יש זמן מסוים בברכות שאמר משתבח, וכן בברכות יצר אור וחושך, יצר המאורות, כל זה יש שם זמן, זה רק זמן תפילה, לא יותר מזה, כל זמן שבא להתפלל, אפשר גם לברך ברכות השעה, ברכות קריאת שמע. אם כמו שיש זמן, אם זה מצווה שהזמן גרמה, הזמן גורם, נשים פטורות, ולכן כמובן שפטורות, אז לא תגיד ברכות ברוך שאמר בשם מלכות, אלא ברוך שאמר והיה עולם ברוך, ברוך האל המשבח והמפאר, וכל הברכות של ברוך שאמר, ברוך בני למעולם בת שבחון, זהו, בלי שם השם. וכן בהשתבח, השתבח שמך, ונגיד שיר רבחה על הלב מזרח וזה, ברוך בלי שאתה השם, לא רגיע אתה השם, ברוך והבוחר בזמרה, מלך ועל זה הדרך עד הסוף ובלי שום מלכות. וכן בברכות יוצר ברוך לכוון במחשבה אתה השם, אלוקים בעולם, יוצר אור וחושך
ويا شيخ بروخ يترى ما رو بغن أهبط أنا أم دخل أوين بروخ أبو هرب عم إسرائيل بأهبا أب دو بريش مرخون راك وخين بقال إسرائيل لقيت بروخ قال إسرائيل بتتبلل تبلات لحش الشحري לא להתכיר שבשם, כיוון שיש בזה מחלוקת, אם אפשר לאנשים יכולות לברך ברכות ברכות ברוך שאמר משתבח בשם מלכות או לא, וכן ברכות יותר אפשר לברך או לא, לכן תברך בלי שם מלכות, רק שתהרהר שם מלכות בליבה, כן? אז זה נשאר כאילו קראה את הזכיר השם השם. אבל לא להזכיר שם השם, כי זה בזה מחלוקת אם אפשר או לא. אז לא כבר.